בבוקר. קודם שיצלם, כן. לא, שיצלם אותנו גם, מה? לא, שיצלם איך ש... תראה איזה פקקים הולך שם. תראה איזה פקק... לא פה. תראה איזה פקק ב... כן, אבל הוא צריך לתת אפשרות... כן. לא תלמד, אני טעית, עכשיו סידרתי את הדור. גם אותנו, תעשה לנו גם, שלי. גם. בואו, חבר'ה, חצי, 15 אנשים. לא יכול לגעת בדבר שכזה. נזק, איזה נזק. אתה יודע איזה פקק הולך שם? לא רוצה להגיע, לא רוצה לנסוע, לא רוצה... זה ממרכז הכרמל פקק עכשיו. פקק בבוקר. אין בעיה. שבכלל אפילו גנוב. גנוב? יש מתנדבים, הם לא רוצים. יש פה 2 מטר יש פה. מטר אחד, בואי נע. אף אחד לא רוצה לעזור? בוא, מה? לא יכול לגעת. דליה, не проедет, тут машину поставили так. אין לך כוח. לא, אבל עכשיו עשיתי דוח אחר, דוח לסמדה. לוקח סיכונים לגעת. סידרתי את זה עכשיו. אתה מרים את האוטו לפה, וזהו. באיזה מדרגות? אז 10 ו-20, אני לא יודע אם אני אספיק להגיע. יש גם אתה יבוא... האוטובוס נתקע, מישהו חנה שם בצורה לא טובה, האוטובוס לא יכול לעבור וזהו, עכשיו לא יודע מה יעשו. האוטובוס פגע בו? האוטובוס נתקע בו נראה לי כמה פעמים, גירד אותו כשהוא ניסה לעבור והתייאש. ומצאו את הפעמים? ואת הבעלים? כנראה שלא. יש שם שופר? יש שם פקח, הם אומרים שהרכב בכלל לא רשום במשטרה, אולי לוחית זיהוי גנובה, מזויפת. לא יודע, אולי איכשהו כולם יעשו פה רוורס, כי האוטובוס תקוע. צריך לארגן נסיעה אחורנית. נראה מה יהיה. זה אוטובוסים כאן, אתה תדבר איתם שיצאו אחורה ונבחתי. כן. אתה הולך לצלם, נכון? כן, אני אלך עד סוף הרחוב, אבל זה נראה אבוד. תדבר איתם להסתובב אחורה. אוקיי, תודה. אני לא יודע. שלח את זה ליעד הזה, כי הוא באמת, כמה פעמים אמרו לו, והוא אומר שהכל בסדר פה. הרי עוד הולכים לבנות פה, ואם יהיו פה משאיות וזה, מי יוכל לעבור פה? הם יושבים בעירייה וחושבים, אתה יודע, כמו סוס, אתה רואה, הם אומרים, וזה ככה וככה הרוחב, אז אפשר לעבור. עובדה. נכון. 10 סנטימטר הוא חורג, אז אי אפשר כבר לעבור. צודקת ב100%. זה לא נורמלי. צודקת ב100%. זה כל פעם ככה, זה כל פעם ככה. שאלה מה אני אגיד לבוסים בעבודה. אני אחתום לך. כן. תודה. כן. מה, אתה מצלם אותי? אני צולב את הפקק. אוקיי, מה קורה כאן? יש שם מישהו חנה לא טוב והאוטובוס נתקע, לא מצליח לעבור. גירד אותו, שפשף אותו. אני לא יודע, זה רכב די כבד. אם יתארגנו מספיק אנשים, די תקועים, אני לא יודע מה יקרה, אולי אנשים יעשו רוורס עכשיו. נראה אבוד. תודה. סתם אוטובוס נתקע שם, מישהו חוסם אותו. הפקק ממשיך. נהג אוטובוס התייאש. אהלן. אולי ננסה לארגן פה רוורס. אולי הם כולם יעשו רוורס, נצליח לעבור. אבל הנהגים יצאו מהרכבים, אפילו אין נהגים. זה הכל. איי, זה ייאוש.
מה אתם אומרים? אולי נעשה רוורס? לאן? זה לא יותר מדי רכבים. אי אפשר לארגן שם רוורס? לא, אני אמראה לך, תעלי, טוב בסדר, תשלמי. תקשיבי, תמלאי 50... כולה המשטרה אם תגיע. כי עבר חודש. ואם היא תגיע, מה היא תעשה המשטרה? מה היא תעשה? לעשות כלום, כי אי אפשר לאתר את הבן אדם. תקשיבי. מה אתם אומרים? יש 10 רכבים נראה לי מקסימום. זה לא, אתם יודעים, מהצומת אי אפשר. מה? אוטובוס איך יתמרן פה? לא, אנחנו, כי אני תקוע פה באמצע. כולם כל ה... בסדר, תעשו רוורס, תעשו רוורס. שני אוטובוסים שיעשו רוורס. לא תבקש מהם, אחי. הם לא נמצאים שם בכלל, זה לא אחד זה לא אתם. יצאו, קמו כבר. רזין, את רוצה להקשיב לי? אני לא קונה אותך. אני לא יודע, מנסה לארגן רוורס, כאילו. הוא לא מצליח לבוא. הם התקשרו למשטרה. אין, הרכב הזה לא נמצא במשטרה, הפקח אומר. כן. לא נמצא אתם ברישום? לא נמצא שם ברישום. כן. זה אבוד. ואני כולה נחנה בצד, לחזור. מה אתה אומר? יש סיכוי שתעשה רוורס? כי זה לא נראה לי שזה לא, איך אני יתפטר. יכול לעשות רוורס? אתה לא יכול לעשות רוורס? תיכנס שמאלה שמה? כן, כן, עדיף שתעשה למה רוורס. אתה מצלם אנשים? אני מפסיק לצלם. למה אין לך מה לעשות?